אנחנו פה כדי לשמוע את הדברים, להתעורר מזה ולדעת, כן רבוינו של עולם, אנחנו רוצים לשמור על העיניים, מתוך ודאי, קבול, אסויל, מלכו שומיים, אבל כדי לזכות לזה, לדעת את הכוח שיש לכל אחד מאיתנו, לעשות את זה מתוך שמחה, סוסוי זומילה, לא אוי או מצווה שקיבלו עליהם בשמחה כמו עם מילה, גם היום, לכן רנחנו ברסלו, כשהוא הוציא את התיקון הכלולי, שזה תיקון לדם הבריס, שהרבה צדיקים לא הבינו אותו, כי על פי הארי, רב גמליאל, אנחנו יודעים, כן, כל שנה בשוילים, כמה תעניסים, כמה תפילות, ופתאום בא רב נחמן ברסלב ואומר, עשור הכפית לך תהילים, תיקון הכלולי, מה זה? מי שלומד על ליקוט אמר, ליקוט אלוך מבין, כי כל העניין של פגם הברית, זה כתוב, בצויר זה נקרא לילי, זכמון על זה שכאלה, לא רוצים להגיד את השם שלה בלילה בכלל, זה יושב ילולו ועצרס, כל הכוח של הקליפה שמחתיא את הבן אדם בפגם העיניים, זה עצבות, זה עברה שחורה, זה הדיכאון, עשור הכפית לך תהילים האלה, אומר רב נחמה, זה הקמצי של התהילים, זה הסור מיני נגיני. אם אתה מתרגל להגיד כל יום את עשרה כפית לך האלה, על פי הסדר הזה, ככה גילול מן השמיים לרב נחמה, זה כוח של שמחה, נכנס בך משהו עצום של שמחה.